יש עוד כמה נתונים מעניינים, כמו למשל העצירה של מכבי תל אביב במסכת הכיבושים שלה, הקבוצה הזאת שבחמשת המשחקים הראשונים, את מה שנשאר מהמשחקים שלה עד לצאת הקבוצות לפגרת המונדיאל. היא יודעת שמכבי חיפה סיימה כבר את דרכה באירופה. רוצה צבורית, כאשר דוד זאדה מתחיל את הריצה על קו שמאל, דור כוכב לא מצליח אפילו להתקרב אליו. דוד זאדה נכנס פנימה, מכין כדור, וזה היה קרוב מאוד לשער ראשון של יובנוביץ'. דור כוכב, צ'נה, קוטליה, סטויאנוב, מנסה את השער סטויאנוב, פרץ לוקח את זה בהזדמנות השנייה, והיא מאבדת את הכדור במקום שלא כדאי לאבד אותו. יובנוביץ' מדלג מעל הכדור של גלוך, לגלוך יש הזדמנות לתת מסירה נוספת, הוא שולח את דוד זאדה אל הקו, ודוד זאדה, וזה הראשון של מכבי תל אביב, ועושה את זה גולסה בתום התקפה יוצאת מן הכלל, שער שני של גולסה העונה. הוא כל הזמן בורח שמאלה, אוהב מאוד לברוח שמאלה, ותראה, זה נראה נגיעה הכי טריוויאלית בעולם, אבל זה נגיעה גדולה, דוד זאדה עם צ'יפ לרחוק, מכבי תל אביב אמרנו, מתחילת המשחק מצליחה לייצר יתרון מספרי, כי ראינו גם את קנדיל ברחוק, גם שני הקשרים המרכזיים, גם החלוצים כמובן, גולסה מוריד את הכדור, גינסבורג רק נוגע בו, במרחק כזה קשה מאוד להגיב, בישול נהדר של דוד זאדה, מכבי תל אביב חייבת את זה בשלושה בלמים, את ההצטרפות של המגנים, הסיום של גולסה, אבל לקסם זה הייתה הנגיעה של גולסה. גולסה כבש גם ב-4-0 נגד ביתר ירושלים. גולסה ממתין עדיין עם כדור הקרן, לוקח אותו עכשיו, זה הולך לעוד קרן, עוד קרן למכבי תל אביב, נגיחה ששולחת את הכדור החוצה. יש כאן גם מכות, ויכול להיות שיהיה כאן כרטיס אדום, יהיה כרטיס אדום. פתאום המשחק הזה מאבד את הערך הספורטיבי שלו. זה אוסמן. אוסמן, כן, זה אוסמן, כן. מגיע לו, הנה נגיחה אחת, מיותרת, והנה עוד אחת. כן. מגיע לו שני כרטיסים אדומים. נכון, מסכים איתך. החל מהדקה 28 עם בעשרה שחקנים. גם פרץ מקבל צהוב. אנחנו נראה מה ברקוביץ' עושה, כי עכשיו יעלום, הוא כבר לא יוכל לשחק. דוד זאדה! איזה נגיעה רכה, יובנוביץ'. זה צריך להיות בומבה לרשת. גלוך לא מוותר, וגלוך הולך לעבר השער, אבל לא מוצא את המסגרת. כדור עומק מצוין, דוד זאדה, שכבר בישל שער אחד. כדור נפלא שלו ליובנוביץ' שפשוט רך מדי, ואתה יודע מה, הוא גם יכל לעצור. סבורית הולך אל קנדיל בצד הרחוק, קנדיל ממהר עם המסירה, בואו, זהבי. ומאז ההרחקה מכבי תל אביב עם כמעט שני שערים. זה יגיע, זה עניין של זמן. מכבי תל אביב עכשיו גם פרוסה מאוד רחב, היא גם ביתרון באמצע, זהבי מלטף את הכדור עם הפקקים, הכדור נוגע בעמוד, אבל כל קרוס, מכבי תל אביב צריכה להכניס הרבה מאוד שחקנים למרכז, והגנת נס ציונה לא מצליחה להתמודד עם זה. לוקאסן. עכשיו הכדור הולך אליו. ושוב, מכבי מנסה ליצור אופציות. וזה ניסיון מעניין למצוא את פרץ מחוץ לשער, אבל הכדור לא הולך אל המסגרת. דוד זאדה. זהבי. גלוך. דיבת לשער גלוך. והוא בועט. 25 בישולים, וזה אומר שעד עכשיו הוא אחראי לתשעה מ-26 שערים של מכבי תל אביב, וזה יפה. זה יפה מאוד אפילו, ותראה את המהירות שחרור כדור שלו, זה הגדולה שלו.
הנה ההזדמנות של נס ציונה לעשות את השוויון, והיא עושה את זה! אחת אחת, משום מקום, סטויאנוב. פרץ עם מחצית רעה מאוד, מאבד הכדור, צ'אנה עם כדור עומק מהסרטים, ושמע, תראה איזה שקט, סטויאנוב, פרץ יוצא אליו, הוא לא בועט אפילו, צ'יפ קטן מעליו. ואז נכנס עם הכדור לרשת, צ'אנה עם כדור אדיר, מפרק את קו ההגנה של מכבי תל אביב, נגיעה כל כך חכמה של יוני סטויאנוב. התחיל את הקריירה שלו כילד בכלל במכבי צפון, עבר הרבה מאז, ועכשיו הוא גם מפקיע לנס ציונה, שער מאוד מאוד מפתיע. והנה מכבי מחפשת את התגובה, יובנוביץ', קנדיל, והצלה של גינסבורג. שמשאיר את נס ציונה על אחת אחת. נס ציונה רצתה לרדת באפס אחת למחצית. ממש קרובה, אגב פה כועס על סניר לוי, לא ברור לי על מה. נגיחה טובה של זה, וגינבורג עם עצירה מצוינת. היא ההזדמנות האחרונה של מכבי תל אביב במחצית הזאת. סבורית לא מגיע לכדור, והשופט סניר לוי שולח את שתי הקבוצות, את ה-11 של מכבי וה-10 של נס ציונה לחדרי ההלבשה, כאשר הם שווים בתוצאה. מדהים. עד היום... ארבע מהן באו בשני משחקי החוץ האחרונים שלה, טייקו בבאר שבע וניצחון בסמי אופר על הפועל חיפה. היא בעמדת נקודת חוץ גם עכשיו, וכרגע יש 7 שחקני שדה של נס ציונה שמגוננים על השער. זה הופך ל8 כי דור כוכב מקבל את האישור וחוזר לשער, וגינסבורג לוקח את הכדור הזה, ובכלל משחק טוב שלו. גם כל הניסיונות לשער, כל השלושה, סטויאנוב של ציונה. הנה בא כדור הקרן למכבי תל אביב, פרץ נוגח החוצה. שכמה מאוד חסרי סבלנות, זה טבעי, וגינסבורג מקבל את הצהוב שלו על בזבוז זמן. קיניל ברקוביץ' רואה את הלחץ הגדול שמפעילה מכבי תל אביב, רוצה לנסות במזדמנויות המעטות שלו עם שחקנים מהירים לצאת קדימה בהתקפות. קנדל. קניקובסקי, כן, בנגיעה הראשונה שלו קניקובסקי מסדר כמעט שער, אבל רק כמעט. יובנוביץ' עם הרבה כמעטים היום. מהר מאוד הכדור הולך לאיבוד לנס ציונה, ויובנוביץ' החוצה. עוד אחד, זה אבי עם כדור גדול, אין פה נבדל, יציאה נפלאה של יובנוביץ', הוא נפתח לימין, מה שמאפשר בעצם לאקה להגיע לכדור, הוא נותן לכדור נגיעה קטנה שגורמת ליובנוביץ' לבעוט החוצה. תראה, הוא רודף הרע, פה יובנוביץ' נפתח יותר מדי לימין ולא מגן עם הגול. כלומר מאבד את הכדור לביטון, עכשיו קניקובסקי, לא קניקובסקי, אוסקר. צריכה להיות עוד הרמה או מסירה אל השחקן הפנוי. פרץ, יש שם נגיעת יד, ויוצא גם כרטיס צהוב מהיר וכתור חופשי למכבי תל אביב. נס ציונה מכניסה את מקבו במקום דור כוכב. מקבו מגן שמאלי, רמי זה או רויזמן, הוא גדל במכבי תל אביב ויש לו רגל שמאל מדהימה. וואה, ריקן הגלוך, זו הפתעה. זה טבעי, זה טבעי מה ששחקני נס ציונה, אנחנו לא אוהבים את זה, אף אחד לא אוהב את זה, אבל כל קבוצה שנמצאת במצב של נס ציונה נמצאת כרגע, תיקח את הזמן שלה, תדבר עם הכוון. זה איבוד כדור שיכול לעלות ביוקר לנס ציונה. יובנוביץ', והכדור הולך לקרן גינסבורג. עוד כדור טס לתוך הרחבה וגינסבורג עוצר, ואחד הבלמים שלו מרחיק. בזמן ההילוך החוזר זהו צהוב שני ואדום שני לנס ציונה. בלומה הוא האיש שמפנה את המגרש, ועכשיו בלבד היא גם מתכננת פה חילוף כפול. מה זה? אבל קודם כל
קודם כל, יונתן כהן עולה לשחק במכבי תל אביב. אז אתה עושה שינויים. וגם הכדור הזה זוכה למענה של מצידו של השופט סניר לוי. אנחנו מתקרבים אל סיומן של 6 דקות. והמתח כאן בבלומפילד הוא אדיר. אבל הוא לא עושה את זה, הוא הולך עם המסירה. 5 שחקנים של מכבי תל אביב מחכים למסירה. שוב פרץ, וכדור שמגיע אל גינסבורג. אחת ההצלות היותר קלות של גינסבורג הערב. פרץ, קניקובסקי, חזק מדי, אבל הכדור עדיין בתוך הרחבה. וואו, החוצה. אולי המהלך האחרון שיביא למכבי את כל 3 הנקודות. גינסבורג לוקח את הכדור הזה. והנה באה גם שריקת הסיום. לא יאומן כי יסופר.